ילד מול שדה, כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, ועורב עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק, והעורב כמו לא שומע, אף לא, לבדו, עם האגוז. ובשדה, טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר ושב לביתו, אשר מול השדה. לפעמים הערפל לא נותן לו לראות, לפעמים יש רגשם על החלונות. הילד יוצא והשדה קורץ אליו, כן ילדי, כעת אסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שגולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף, כן ילדי, זה קורה כך כל שנה בחורף. ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה, וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים, תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב העורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי עורב, רץ אחריו, שיחלוק עמו אגוז בשדה הרחב, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו. הבית ילדי, הקיץ עכשיו.